דוד אברמוב, מייסד ויושב ראש עמותת כמוך, ואיתו יש לנו לפחות שני נושאים שאנחנו רוצים לדבר איתו, עליהם איתו, סליחה. הדבר הראשון זה המדריך לעמותות ואיסוף תרומות ולקהל התורמים, שזה מדריך שהוציאה כמוך, וגם על נושא של גיוס מתנדבים. בוקר טוב דוד. בוקר טוב ומבורך, אני שמח לשוחח איתך. גם אני איתך, אז בוא נתחיל במדריך. המדריך הוא תוצר של פעולה שעמותת כמוך לא עשתה אף פעם. היא פשוט התגייסה לסייע להצלת חייו של חולי סרטן מסדרות. היה זקוק לכסף. היות עמותת כמוך והתחרתה על דגלה שתרומה כספית איננה עדיפה, אלא מה שעדיף זה לעשות פעולה שהיא פעולה התנדבותית. אז באמת זה היה קצת לבטים האם להתגייס לנושא. ואז פעלתי בשיטות שהן שיטות של פיקוח ובקרה, היות ויש לי 35 שנה ניסיון בביקורת פנים. אוקיי. ואז לאחר שהצלחנו לגייס את הכסף, הקמתי את המדריך הזה שהוא כולו עמוד אחד, והמדריך הזה בא לעזור גם למי שרוצה לעשות קמפיין ללא כסף, וגם לנתרמים וגם לציבור הרחב שתורם. יפה. לעשות מה שנקרא עשה ואל תעשה. אוקיי, אז בוא תעבור איתנו קצת בכמה מילים ותסביר לנו מה מדובר ונעבור הלאה אחרי זה. אז בוא תספר לנו קצת על המדריך, זאת אומרת, הבנו מאיפה זה מגיע, אבל מה אתם מייעצים לעשות? מה שאנחנו מייעצים זה קודם כל לבצע פעולות שלא תהיינה מה שנקרא שום זליגת כסף לשום גורם, אלא אך ורק לפרויקט עצמו. אוקיי. דרך כלל עמותה רגילה שיש בכסף, היא צריכה גם לשלם את הוצאות ההנהלה, הוצאות הטיפול. במקרה הזה אני פוסל. אני טוען שאם צריכים 300 אלף דולר עבור ניתוח סרטן בלסת, זה אומר שלנסוע לחול ולהיות מנותח בארצות הברית, אפילו דולר אחד לא יישאר לעמותה. אוקיי. ואז אני קובע את הגורם שיהווה נציג המשפחה בציבור, מוסדות וגופים. אחרי שאני קובע גם בהסכמה שכל עודפי הכספים בקמפיין יועברו לפרויקטים אחרים שבאחריות העמותה, הנתרם הוא צריך להיות חתום בנוכחות עורך דין על ייפוי כוח לנציג מטעם העמותה לפעול ולקבל כל מידע שהעמותה זקוקה לו על מנת לנהל את הקמפיין, בשקיפות מלאה לפי הציבור, והסכמה לכך שאם מילוי ההנחיות על ידי המשפחה יאפשר העברת הכספים לפרויקט אחר. הציבור הרחב לעומת זאת יחליט אם לתת סיוע רק לאחר שיוודא שהקמפיין מנוהל על ידי גוף שמפוקח על ידי רשם העמותות, והשקיפות של כל שלבי התהליך מתבטאת בפרסומו באינטרנט לפחות. כן, וזה מה שמובן מופיע בעמוד הזה שפרסמת. אני מבינה מאיפה זה כל זה בא, זה בא מעצם זה שעמותת כמוך התכוונה, עשתה את הגיוס הזה עבור מישהו. אבל למה כתבתם את זה? זאת אומרת, זה דבר שהוא בדרך כלל חריג, ובגלל זה עלינו על זה. בדרך כלל לא מפרסמים את הדברים האלה. אז אני, היות ואני אישית, בן אדם שהוא חשוב לו הצדק וחשוב שלא ינוצל כל מעשה טוב על ידי עמותות ועל ידי אנשים לרעה, החלטתי להעלות את זה על הכתב בסגנון של דוח ביקורת של מסקנות והמלצות, כולו עמוד אחד בצורה טבלאית, כל אחד, כל עמותה יכולה לקרוא על זה ולפעול על פי זה. אני לא ביקשתי רשות מאף אחד לקבוע את הנהלים שהם נוהל כללי לכולם, ואני חושב שעשיתי את זה גם בתום לב וגם על בסיס ניתוח המצב שקרה לי בתרומה הזאת, בגיוס התרומות לאותו בן אדם שזה היה הצלת חיים. למי אתה ממליץ, זאת אומרת, למי אתה ממליץ להשתמש בהם? זה ארגונים שמנסים עכשיו להתחיל לגייס? כל ארגון שפותח חשבון, איך זה נקרא, ברך לי השם חברים לרפואה, ברך לי השם פשוט, שם פותחים חשבון ללא שום זליגה של כסף. ישירות לניתוח. הבנתי. זאת אומרת שאם מישהו זקוק לניתוח, הוא פותח שם את החשבון, ואז הוא מפוקח על ידי אותה עמותה, ואותה עמותה גם לא לוקחת שום דבר לכיסה. אוקיי. אז אולי יש חלק מהעמותות שיחסו עליי, כי הם יגידו איך אנחנו נתקיים. אז אני אומר, תקחו דוגמה ממני. אני הקמתי עמותה, אני מייסד ויושב ראש, יש לי ועד מנהל, סך הכל 9 אנשים, מהם רק 2 גברים. שזה חשוב, כן. ויש לי ועדת ביקורת, ואני רשום ברשם העמותות על מנת שאני אהיה מפוקח, אבל במקרה שלי לא השתמשתי מעולם בכסף. גם במקרה הזה של הבחור משדרות,
הכסף לא עבר דרך העמותה, הוא היה דרך עמותת החברים לרפואה. אז איך מנהלים עמותה ללא משאבים כספיים? אך ורק על ידי אתר אינטרנט. כל הפעילות היא פעילות התנדבותית של הפעילים ושל מי שמנהל את העמותה וכל חברי הוועד המנהל. זה לא כסף, אך ורק בעזרת פלטפורמת האינטרנט אני מגיע לפעולות מאוד מאוד טובות של טריגר לעולם ההתנדבות. עמותת כמוך היא היום אין כל העמותות, מספקת מתנדבים לכל העמותות האחרות שזקוקים למתנדבים. באיזה תחום? אנחנו עוד רגע ניכנס לנושא שהתנדבו באמת. אז בוא נעזוב רגע את המדריך כרגע ונעבור באמת כמו שאמרתי לנושא הזה של ההתנדבות כרגע שראיתי שאתם מובילים. תספר לנו קצת לפני כן על הפעילות של כמוך. אז ככה, בתמצית, קודם כל עמותת כמוך היא אתר אינטרנט שנקרא כמוך.org. אם כותבים עמותת כמוך בגוגל, ישר מקבלים. ותמצית הרעיון היא שכמוך הנה עמותה ללא מטרות רווח וללא השתייכות או זיקה פוליטית, והתפיסה הייחודית שלה שכל ניסיון לחזק אוכלוסיות, לצמצם תארים, לקדם את הדורות הבאים ומימושו, ורק אם תהיה מודעות ותמיכה של כלל האוכלוסייה בארץ. והמעורבות והעשייה אישית עדיפה תמיד על תרומה כספית. אוקיי, ולמי אתם עוזרים ואיפה? באיזה אזורים? בכל הארץ יש פעילויות לדוגמה, שזה לפי אזור גיאוגרפי, בכל תחומי ההתנדבות, מילדים בסיכון, קשישים, סרטן, כל מה שזקוקים לו למתנדבים מקבל אצלנו פרסום חינם לתוך מאגר המידע המאוד מאוד ברור, וקל למצוא את זה גם בזהות חיפושים, אבל בקרוב יש מישהי שהחליטה לשדרג את האתר והוא יהיה הרבה יותר יפה בוורדפרס. אני עשיתי אותו בשום לך. אוקיי, שזה חשוב כשלעצמו, אבל מה שאני רוצה לשאול אותך, מה ההיקף של הפעילות שלכם? אני אגיד לך את זה בצורה אחרת, אני כבר לא אכפת לי שלא נרשמים לעמותה. מה שמעניין אותי שכל יום יש 1,800, כ-1,800 שנרשמו לעמותה. ההרשמה לעמותה, המשמעות היא מאוד פשוטה, התחייבות מצפונית לתת שעה אחת מזמנך בשנה. ומה הקאץ'? אין קאץ', אבל יש טריק, מי שחווה את חוויית הנתינה אחר כך הוא כבר נדבק בווירוס החיובי שאני אשם, והוא עושה כבר אלה שעות. בסך הכל יש מאגר מידע, וזה לא מחייב אותך לקחת משהו ממאגר המידע. יש אנשים שממילא כבר מתנדבים, ובעצם הרשמתם לעמותה, הם בעצם הופכים אותה לעדר חיובי. יפה, דוד. מה אתה רוצה לספר לנו, ומה אתה רוצה, מה אתה יכול להגיד לעמותות אחרות ששמעת אותך כרגע? שבואו תשתמשו במאגר המתנדבים שלנו. בואו תנסו לעשות פעולות כמה שיותר שלא תהיינה כספיות. בואו תהפכו את כל ההליך הלוגיסטי והאדמיניסטרטיבי אך ורק על ידי מתנדבים ולא מקבלי משכורות. אם יש מישהו שהוא דובר עמותה ושהוא לא עובד בהתנדבות, סליחה, מקומו לא שם. יש מספיק פרסומאים, מספיק דוברים שיעשו את זה בהתנדבות. תחסכו, תראו לקהל, נאה דורש, נאה מקיים. אם אתם מבקשים ממישהו לקחת כסף, שיתרום כסף, תגידו גם אתם כמה כסף אתם תרמתם את עצמכם. אוקיי. שזו אמירה מאוד משמעותית דרך אגב, והיא לא פשוטה לביצוע. בטח לא בעמותות שרוצות לגדול ולהתרחב ולהפעיל מנגנונים גדולים. אז אני מתחייב, קבל עם ועדה, לעזור לכל עמותה לשנות את הקונספט ולהגיע למטרות העמותה שרשומות אצל רשם העמותות עם כמה שפחות כספים. אני עושה את זה בהתנדבות. לכל עמותה שתרצה, הנה הזמנתי אותם לבוא אליי, טלפון לא, רק דרך המייל, ואחר כך תקבלו טלפון. סגרנו ואנחנו נפרסם את זה. ואתה תעדכן אותנו מה קורה עם זה. בהחלט, בכיף לי. יפה מאוד. אבל אני יכול להוסיף עוד משפט? כן, עוד משפט, כן. יש נושא שהוא עובר את הגבולות של אזור ישראל. אני הקמתי רשת חברתית עולמית לתחומה לקהילה, שנקראת giveforyou.org. אוקיי. הרשת הזאת היום משמשת פלטפורמה, שוב, לכל עמותה, לכל ארגון, לכל מתנדב, לכל פילנטרופ, לכל מי שזקוק. הרשת הזאת שתיכנס לפעיל, היא כרגע בפיילוט בטכנולוגיה ישנה, בחודש ספטמבר נכנסת חברת סטארט-אפ לפתח אותה, ואת תחזיקי טוב ואל תצחקי, אבל ב-2013 מתי שהוא, פייסבוק יהיה זירת המשחקים בעולם ולא יותר. כל השאר מגיעים לגיפוריות. טוב, אני לא אצחק, זה לא היה צחק, זה היה צחק כזה, אבל תמר לי, גיפריוס, אבל יש מנגנונים כאלה ופלטפורמות כאלה, זאת אומרת, זה לא משהו ש... לא, אין אף חוץ מאינדקסים ופורטלים, אף רשת חברתית לתרומה לקהילה עולמית,
שמתייחסת לקהילה, לקומיוניטי, כבני אדם החי בסביבה. אין. אין את כל השילוב הזה. ראשוני, זה נפתח ב-09-09-09, היה רדום במשך שנתיים בגלל עניינים שלא קשורים לכך, והיום אני פורץ, וב-2013 זאת תהיה פריצת הדרך מהסיבה פשוטה. כלי התקשורת, טכניקות התקשורת שבתוך הכרטיס של היוזר, יהיו טלפון, וידאו קונפרנס ו-SMS חינם. יפה. מעבר למה שיש בפייסבוק, שזה רק הודעה, צ'אט וסטטוס. יפה. רק בגלל זה, אם פייסבוק לא תעשה שינוי, היא נשארת מאחורה. תאמר לי משהו, באיזה תאריך אתה אמרת שאתם משיקים את זה מחדש? בחודש ספטמבר נכנסת חברת סטארט-אפ. ספטמבר, אמרת, אוקיי. ומתחילה לפתח, אני מנתח המערכות, אני האיש שנותן את כל הקונספט, מאחר ואני גם מבקר מערכות מידע ממוחשבות, אני אבדוק גם את כל התאריכים בקשר להבטחת מידע, הגנת הפרטיות ומניעת פשעים. יהיה לי משטרת סייבר שתתפוס פדופילים ותעביר אותם לאינטרפול. מצוין. אז אנחנו נחזור אליך בעוד מספר חודשים ואנחנו נצד כן. אני אשמח לכל מעקב ואני אשמח שכולם יתנסו בגוגל עמותת כמוך ומשם גם אפשר להגיע לרשת החברתית העולמית שהיא נותנת פלטפורמה של פורומים שונים כמו המעל לצדק חברתי. אני היום פועל גם בנושא של צדק צרכני, מוריד את המחירים והשמיים זה הגבול. 2013 הולכת להיות שנה נפלאה למדינת ישראל. יפה גם מבחינת כלכלה וגם מבחינת התנדבות. דוד אברהם, מייסד ויושב ראש עמותת כמוך. תודה רבה רבה ואנחנו נעקוב. להתראות. תודה רבה לך ולמאזינים. להתראות, ביי. ביי. Telling me I must go.